שלום לכם. הערב הותר לפרסום כי בפעולה מורכבת בעומק הרצועה בתוך מנהרה סמוך לביתו של בכיר חמאס חילצו לוחמי צה"ל את גופותיהם של שני חטופים. עדן זכריה בת 27 שנחטפה מהמסיבה ברעים ורב סמל בכיר זיו דדו בן 36 מנהל עבודה לוגיסטי בגדוד 51 בגולני. שניהם נרצחו בידי מחבלי חמאס. במסגרת הפעולה הזאת שאפשרה את איתור הגופות בשבוע שעבר נפלו רס"ר במילואים גל איזנקוט ורס"ר אייל ברקוביץ' זכרם לברכה, ואנחנו פותחים בפרטים החדשים על הפעולה להחזרת גופות החטופים מעזה לישראל. רועי שרון, פרשננו לענייני צבא, אתה מביא אותם. כן, קודם כל אנחנו יכולים לספר כבר שהגופות האלה חולצו ממנהרה, והמנהרה הזאת הייתה סמוך לביתו של אחמד רנדור, מפקד החטיבה הצפונית של חמאס שחוסל לפני כחודש. הפעולה הזאת, אנחנו יודעים שביום חמישי מתחילה להתבצע, כשבמרחב הזה פועלים לסדר את המעטפת, כלומר לסרוק את השטח שעליו יש אינדיקציה ששם מוחזקות הגופות, שם נופלים כתוצאה ממטען שמופעל לעברם גל איזנקוט ואייל ברקוביץ', והכוח, בעצם כוח של יחידה 504 של אמ"ן עם חטיבה 551, אותה חטיבת מילואים מובחרת שפועלת בשטח הרצועה, מביאים את הגופות האלה, שתי הגופות שמוחזקות בידי חמאס בעצם מאז 7 באוקטובר, והמנהרה הזאת שבתוכה מוחזקות שתי הגופות היא מנהרה שנמצאת סמוך לביתו של אחמד רנדור. למה זה מעניין? כי שר הביטחון גלנט מספר הערב ששני אחיו של אחמד רנדור נעצרו בידי ישראל והם עצורים בשב"כ, והם מגלים ומספקים מידע מודיעיני בשב"כ גם בהקשר של הטבח של 7 באוקטובר וגם מודיעין שקשור לדברים אחרים. אז יכול להיות ששר הביטחון כאן רומז בעצם ששני אחיו של רנדור יש קשר בין המידע המודיעיני שהם מספקים לבין המבצע הזה שמצליח לאתר ולהביא חזרה לשטח ישראל את שתי הגופות. בואו נשמע קטע מהדברים של שר הביטחון גלנט. מח"ט צפונית של העיר עזה, רנדור שחוסל, היה אחד מבני המשפחה שאנחנו נלחמנו בהם. שני אחיו, מחבלים בפני עצמם, נמצאים היום בחקירות בישראל. הם מספרים לנו כבר חלק גדול מהסיפורים של מעשה הרצח של 7 באוקטובר ושל דברים נוספים. אנחנו הולכים ומעמיקים את ההישג. העיר עזה הולכת ונשברת. כן, ופרטים נוספים על המבצע המורכב והרגיש שזה נביא עוד בהמשך. עכשיו למתקפה חסרת תקדים של הנשיא האמריקני ג'ו ביידן נגד נתניהו, שאומר בין היתר נתניהו צריך להשתנות. ביידן לא חוסך במילים שלו, שמענו ומזהיר, ישראל מתחילה לאבד תמיכה בגלל הפצצות בלי הבחנה, ואנחנו בעניין הזה איתכם עמיחי שטיין ונתן גוטמן בוושינגטון. קודם אליך עמיחי עם הדברים החריפים מאוד של הנשיא ביידן. נכון מיכל, ביידן כנראה שומע את הדברים של נתניהו בימים האחרונים על כך שהרשות הפלסטינית לא תשלוט בעזה ביום שאחרי, והיום מגיעה התשובה שלו. הוא אומר נתניהו צריך לשנות את ממשלתו, לחזק אותה, להפוך אותה למשהו אחר, כדי שתוכל להביא לפתרון ארוך טווח בהקשר הפלסטיני. למעשה ביידן שומע את הדברים ומבין שהממשלה בהרכב הנוכחי לא תואמת את חזון היום שאחרי שיש לממשלה האמריקני לגבי מה אמור להיות בעזה, ולכן ביידן אומר במפורש בצורה חריפה, נתניהו צריך לשנות ולחזק את הממשלה הנוכחית, כי כרגע היא לא יכולה לבצע את הדברים בהקשר הפלסטיני. הוא אומר לנתניהו, יש החלטות קשות שהוא צריך לקבל. ועוד נקודה מאוד מעניינת שאומר נשיא ארצות הברית ביידן, כשאנחנו מדברים על הוויכוח בנוגע ללוח הזמנים, מתי ישראל למעשה תוכל להמשיך במבצע הנוכחי בדרום, ביידן אומר, ישראל מתחילה לאבד את הלגיטימציה הבינלאומית שלה בגלל המבצע בעזה, ובמילים אחרות אומר לישראל, זה לא רק אנחנו או את הקולות שאצלנו שאתם שומעים, אלא יש קולות נוספים ברחבי העולם, והוויכוח הזה על שעון החול זה משהו שאמור ללוות אותנו בימים הקרובים, גם עם הביקור של היועץ לביטחון לאומי סליבן השבוע, וגם של שר ההגנה הוסטין בשבוע הבא. האמריקנים, הדדליין שלהם הוא בערך תחילת ינואר, סוף ינואר. ביידן גם אומר בפירוש לישראל, אתם מתחילים לאבד את הלגיטימציה שלכם בעולם המבצע הזה. תודה עמיחי. עכשיו אנחנו רוצים להמשיך איתך נתן גוטמן בוושינגטון, ואלה נתן הדברים בעצם המפורשים ביותר שאומר ביידן עד כה על חילוקי הדעות עם ישראל.
כן, דברים מאוד מפורשים שלא שמענו קודם, אבל בהחלט ראינו שבועיים האחרונים הכנה של הממשל לקראת הנקודה הזאת. בממשל מדגישים כל העת שיש חשש שישראל מאבדת את התמיכה הבינלאומית שלה. הנשיא ביידן אפילו אמר את הדברים בטקס הדלקת נרות חנוכה בבית הלבן אתמול. הוא גם התייחס לפערים שלו, לפערים בינו לבין נתניהו, כאשר הוא התבדח ואמר שהוא כבר מכיר את נתניהו 51 שנים, וכל אותם שנים הוא לא מסכים איתו על דבר אחד, למרות שהוא מאוד אוהב אותו. הדברים המבודחים האלה אתמול הפכו ליותר לדברי הזהרה במהלך הנאום שלו היום בפני התורמים הדמוקרטיים לא רחוק מהבית הלבן, והנושאים האלה מתכנסים בסופו של דבר לשתי נקודות מחלוקת עיקריות שבממשל מדברים עליהם. קודם כל, הצורך האמריקני, שהצורך שרואים האמריקנים לסיים את הפעולה הזאת כמה שיותר מהר בגלל מספר העבדות שהולך וגדל וחוסר היכולת של ישראל לשלוט בזה. ושנית, שאלת היום שאחרי, האמריקנים מדברים גם עם הערבים, הם רוצים לשמוע מעבר לפתרון של שתי מדינות, ולכן הלחץ הזה של ביידן עכשיו על נתניהו להסכים לכך או לפחות לא לשלול את זה באופן קטגורי. נתן, תודה רבה.